והקהל התבונן היום בפעם האחרונה באיש שפקד משולחן הכתיבה שלו על רצח מיליוני יהודים, אדולף אייכמן. וראש הממשלה לא מוכן לוותר על הגופה של אייכמן. המקום יכול להפוך למקדש לנאצים. הנאצי לא עוזב את הכלא לפני שהוא הופך לאפר ואפר. יש לנו תנור? זה חייב להיות תנור נייד. זה תנור ענקי, זה למעלה מ2 טון. למה לא פשוט להקים מדורה? ראית את הסכמות, מה הם רוצים שנבנה? זה החברה שבנתה את הקרמיטורים באושוויץ. למה אנחנו בונים קרמיטורים נאצי? יאללה, לדחוף! אני השומר ראש של אייכמן. אשכנזים לא מורשים לשמור על הנאצים. רק שומרים מזרחים. כמו שאתה יכול לראות, אני מרוקאי. אני לא רוצה פה ניצולים. אני לא רוצה פה אנשים שהמשפחות שלהם נפגעו בשואה. אני אוהב את המפעל ואני יותר טוב מכל העובדים שלך ואתה יודע את זה. אתה ילד, זה לא מקום לילדים. 20 עיתונאים מחכים לי שם מחוץ לכלא. יש אמיתות שצריכות לחכות בסבלנות כדי להתגלות. הם לא מקדשים את הזיכרון, הם רק מנציחים את הפשע. האם זה לא יעבוד? אתה לא רוצה להיות חלק מההיסטוריה? שתלך לעזאזל ההיסטוריה. תן מקום.